ועודכנתם לפני שלום, אני איתכם עם דון. יהי. ואנחנו איתכם כמו שאתם רואים ב-TNT Run. זה משחק באפיקסל, כן, ואני עשיתי פייסקאם. יש לי קצת 23 FPS, די נוח. אגב, טרדית קצת 30 FPS, זה אחלה. כן, ותסלחו לנו אם יהיה לאגים בהמשך הסרטון, כי בכל זאת זה... אתם יודעים, זה סרבר כזה גדול. טוב, אז בוא נראה מה זה בעצם עושים במשחק הזה, כי עושים בו 6, 5, 4, 3, 2, אחוות. אל תעשה, ממש מגניב. תקשיבו, תעצרו את הסרטון, תלחצו על 1980. כן, זה יהיה משהו מגניב. הסרטון מותקף. עכשיו תקשיבו, תלחצו, במקרה ואין תגובות באנגלית, ואני חושב שיש תגובות באנגלית, סתם, אז תלכו לסרטון אחר, פשוט בחול. כן, נגיד של איזה שיר או משהו, אני יודע. לא חייב שיר של משהו אחר. שיט, נפלתי. טוב, אני. למה אני שומעת לך מקוטע? זה כנראה בעיה אצלי. אין לנו תקציב, סתם. לא, נפלתי. בוא נגיד ככה, תלכו לסרטון כלשהו שיש בו תגובות באנגלית, תלחצו על 1337. 1337. 1337. ואז תראו תגובות בעברית. יש לי לאגים, טוב, בוא נחזור למשחק במקום מאשר דברים אחרים ביוטיוב. אוקיי, אז תקשיבו, זה המשחק הכי מדהים שלי. היי, אפשר לשחק פה את הדרופר. וואלה, צודק. אני יודע ברמה שנייה, לא מאמין, ברמה שנייה, לא מאמין, רמה שנייה! אגב, הולכים עוד פה ללכת, אבל כולם פה רצים, אז כן. הנה, ראיתם מה ה-TNT Run הזה? זה כאילו פשוט אתם הולכים ואז מתפרק איזה שביל מתחת לרגליים שלכם ואתם צריכים לא ליפול כמו שאני לא נפלתי כרגע. לא, בסה נפלתי. לא, נפלתי, נפסלתי, ייי, אני כזה גרוע. אני עדיין לא. תגיד, אנשים אנחנו מתפרסק, כי בדרך כלל קשה לזח פה. לא, רגע, אני שמעתי אותך מקוטע עוד פעם. אם אנחנו נתפסל, אתה תעשה ספקטטור או שלא? ונפלתי. ראיתי. איפה אתה? נפסל בטרופר, בוא נפסל בטרופר. נפסלתי. נפסלת? יואי, לא מאמין, זה כזה רק בטרופר, בוא נפסל כל פעם. איגו. ייי, נפסלתי. לא, כאילו, ניצחתי. רגע, סוג של נפסלתי, ניצחתי. בוא נעזי פה, זה משחק כמו ששחקתי בו נראה לי. בוא נראה, איזה יום, יש משחק שיש דאבל ג'אמפ. אגב, יש דאבל ג'אמפ אחרי די פריס, לחיצה על דאבל, על פעמיים ברווח. ובוא נראה איך שחקנים נשארו. וגם שהם מכבדים אותם, הנה הם. 1, 2, 3. נשארו עוד 5, קיצר. 4. 1 מהם, וואו, מה זה? כבר לא נשאר איפה ללכת. איך הם עדיין איך הם עדיין מסתדרים? יואו, מה זה? זה קרקט פרקור, כן, מה זה? זה אפילו דיוויד בל. אפילו דיוויד בל, שהוא ממציא הפרקור, אם לא ידעתם, לא יכול לעבור את זה. אני הצלחתי לעבור את זה. לא, ספרו הנה. והפעם אני נכשל. אני לא נכשל. אני! ייי, ניצלתי באותם. תראו. ראיתם? אני על בלוק אחד והוא לא נופל. אלון, איפה אתה? אני מבגט. בוא לשלב השני. אני בשלב השלישי. דוח 4. אגב, יש עוד מפה של זה, אתם יכולים להיכנס אליה. אלון, בוא אליי, תראה, אני לא נופל. אני עומד, הנה, אני לידך. אני עומד על בלוק ואני לא נופל. ראית? כן. כן, וואי, בזה. טוב, אז נחכה שהמשחק ייגמר ולאן נלך אחרי זה? היית רוצה תירן עוד פעם כדי לראות את זה בפעם השנייה. כדי להיכשל בפעם השנייה. כן, נחזור בפעם השנייה. בוא ננסה להרוס. וואי. ג'י גוד. מיד. טוב, איזה מפה? נלך. ונתקע לי המיינקראפט. לא נתקע לי המיינקראפט. עצרת? מה? עצרת? לא. יפי. שלום יוטיוב. שמעון. אני בן. שלום. הלו. מה לא? לא. תבוא כי רק משם תבוא, לא. טוב מלון. טוב מלון.
קיר שמאלי, תבוא שם אתה לא בקיר השמאלי. תבוא לקיר השמאלי, שם 2-1. 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, איפה אתה רואה 2-1? צד ימין! בקיר צד ימין או מה? לא הבנתי. אוקיי, חזרנו. חזרנו. לכם והנה... אנחנו. סיימה שנייה, הרבה יותר קטנה. כן. גובה 85, תשמע. טוב, אז הנה 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נכון. אחד דאפסטפ. כן. דאפסטפ הנודים. יש לי לאגים, תסלחו לי על זה. הנה, נסתדר קצת. כולם נודי נותן. נפלתי. אגב, התחלתי לראות דוקטור בו, זה אחת סדרה. אני נודי נותן. אני לא נותן, כן, אופס, נפלתי. גם אני. לא, יש, ניצלתי. לא, אוקיי. שיט. אני ילך. נפלת? חש בא אליי. מי? זה חש, חבר. קרשבש. אני פשוט הולך, אני לא רץ, לא בא לי לרוץ. אני רץ, כי זה בלחץ, יכולים להפיל אותך. גרביטי פיל, אוקיי, אגב, כל כמה שאתה שנים, כאן אתם מקבלים בעצם. אוף. לא, נפלתי 2 קומות. לא, נפלתי בקומה. אני חושב פה דאבל ג'אמפ, אני... אבל... מה זה דאבל ג'אמפ? זה כפולה. למה זה נתן לי 2 קוין? זהו, אני לא יכול לעשות דאבל ג'אמפ. רגע, בוא נבדוק מה יקרה אם אני אשאר על בלוק אחד. הבנתי. לא! יואו, שנייה נפלתי. לא ניתן. נפלתי, אני דרגה 1 מעליך. 2 דרגות מעליך. דרגה 1 מעליך. אוי, שיט, זה כבר וויד. לא, נפלתי. כן, נפלתי בכל זאת. וצוקוס 101 דייד. 6 שחקנים נשארו, בוא נראה אותם. 5 שחקנים נשארו, בוא נראה אותם. וואי, בוא הכי יפסק דדרופר. הצלחתי בדדרופר! ואני נפל עוד פעם. תוקליף כל כך. קר לי. סתם. אתה נשארת? רוב השחקנים פה יוצאים, אבל אנחנו הגשנו. איזה פייל. לא הייתי צריך ללחוץ על כלום, פשוט נפלתי. הנה. לא, שיט. רגע, פייל. אוקיי, וברייק 7 ניצח, ואתם יודעים מה זה אומר? נגמר הסרטון, אז אתה יודע שאתם מכירים את הסרטון הזה. כן. אם אהבתם, סמרו לייק. וסאב. וגם תשאירו משהו בתגובות, תשלמו לנו, כי זה ממש חינם. כן. תרשמו לנו בתגובות מה לשפר, מה לא לשפר, מה להשאיר, מה לא להשאיר, אולי נסתכל את הפה. כן, לאלון לא צריך, כי הוא כבר מפורסם, סתם. ערוץ די מצליח, אפשר לומר, לא מצליח. כן, ממש מצליח. אגב, זה לא מצליח איסטרג, רגע, לפני שאנחנו מדברים לגמרי. בוא נלך את האיסטרג של ה-פיקסל. וגם תגיבו, איך הלוגו שלי נראה בערוץ. הלוגו של מכוער. כן, בסדר. נכנס לתוך הבית פה. איזה בית? שהסודי שאף אחד לא יכול להיכנס? אף אחד לא יודע איך להיכנס. כן. אתה אומר, אף אחד לא נכנס. והנה זה מה שיש פה. אני באה, ואין פה משהו מיוחד למעלה. אוקיי. אם אתה כבר מוכר לבית הזה, זה בעצם הקיר הקדמי. כן. כמו שאתם רואים, אני עשיתי פייסקאם, ואמרתי את זה בהתחלה, לא משנה. אלון, איפה אתה? אני בתוך החלון. נתקעת בחלון. טוב, אז לא שומעים. רגע, לאגים, לא שומעים אותך, חכה רגע, בעיות. תודה שהפסידו בפרק זה. יאללה ביי. יאללה ביי.